פתאום אני גם מנפנף דיכאון ולשנות רעות ולפעמים אני ממש טורפת את מי שמשתולל איתי לאור הכוכבים ואז פתאום אני גם מנפנף דיכאון ולשנות רעות ולפעמים אני ממש טורפת את מי שמשתולל איתי לאור הכוכבים ואז פתאום אני גם מנפנף דיכאון ולשנות רעות ולפעמים אני ממש טורפת את מי שמשתולל איתי לאור הכוכבים מנפנפת. את מי את מנפנפת? אני משתדלת לנפנף את כל הדברים הרעים, את כל הדברים שהייתי רוצה לשכוח ולהדחיק, אז אני פשוט מנפנפת אותם. על מה השיר הזה בעצם מדבר? השיר הזה מדבר, אם קוראים טוב את המילים ומנסים להבין את המשמעות בין השורות של השיר, זה מספר על בחורה שפשוט אפשר לשייך את זה לכל אחד, שהיא מנסה לעשות דברים טובים, היא מנסה לחיות בצורה יפה, היא אוהבת מסיבות, וכשהיא מבלה בלילה, אז היא מסתובבת בחברה שהיא לא יודעת שיש כאלה שמרחלים עליה, ויש כאלה שמציקים לה, ויש כאלה שהם בעדה, ויש כאלה שלא. נאיבית. אז את כל הלשונות הרעות במרכאות היא פשוט טורפת לאור הירח. ואת מי שלא נראה לה, היא מנפנפת. מי שנראה לה, היא רוקדת איתו, מנגנת איתו, צוחקת איתו. זה שאת נחשבת לתופעה מיוחדת, מה שבעצם בהתחלה היה גימיק, ככה התייחסו לזה אנשים בכל אופן. איך עכשיו הם מתייחסים לזה מבחינתך? קודם כל אני רוצה קצת להשתולל ולהגיד מה שאני רוצה להגיד, אחרי זה אני אענה לה. קודם כל אני אף פעם לא חשבנתי ואף פעם לא מחשבנת למה אנשים אומרים, אז רק להתחיל בזה. מצוין. בהתחלה, את יודעת, כל הספקנים אמרו גימיק, לא גימיק. אני אוהבת להשתמש בעובדות ואני אוהבת לקחת דברים שפשוט לקוחים מהמציאות. אני יודעת שהאלבום הקודם מאוד הצליח, הוא פשוט מכר שיגעון. ואם זה היה מדובר רק בגימיק, אני חושבת שהייתי נעלמת מזמן ולא זוכה להגיע לאלבום שלישי. כן. אני חושבת שעבדתי מאוד קשה, הוכחתי את עצמי כזמרת, ואני בטוחה שהקהל עמד לקבל אותי כמו שאני, והגימיק נעלם, מה שנשאר זה המוזיקה, השירים שישארו המון שנים, אני מקווה, ואוהבים את זה. אני מרגישה שהצלחתי להתעלם ולנער את הגימיק מעליי,
ולקבל מעמד של זמרת כשווה בין שווים. לאחרונה גם נסעת למצרים, שאני יודעת ששם חולים עלייך. אז זהו, זה היה ממש כמו מבצע אנטבה. אם היו יודעים שאני מגיעה למצרים, זה היה פשוט כרוך במעצר מיידי, ומעיפים אותי לכל הרוחות. למה? במקרה הטוב. הם הגיעו להחלטה והם טוענים שאני עובדת בשירות המוסד הישראלי ושבעזרתי, זה מצחיק אבל זה גם עצוב. הם טוענים שבעזרתי ובעזרת המוסד ובעזרת סרטים פורנוגרפיים ישראל רוצה להשחית את הנוער המצרי. כן. אני חושבת שהסיבה העיקרית זה פשוט השלום הקר שיש בין ישראל למצרים. הם פשוט לא ייתנו לאף זמרת ישראלית פשוט לנסות ולהרוויח כסף על חשבון העם המצרי. פשוט הם לא רוצים שום קשרי... אז מה, הלכת שם חסודה ו... הלכתי כמו אחת שנלקחה מבני ברק, שמו אותה בטרמינל המצרי, וככה זה היה. פשוט אני אישית רעדתי כמו שלא פחדתי אף פעם בחיים שלי. ספרי על הקטע הזה שחזרת לארץ, שסיפרת לי קודם. אז זהו, סיפור גדול. אפילו ניסו להגיד דברים, אז זהו. חזרתי לארץ, וכמובן שלא, זה היה מצרפת, זה היה מפריז, לא במצרים. ואני מגיעה למסוף בפריז, ומגישה את הפספורט שלי שהוא מאוד מאוד ישן, ולא היה לי פשוט זמן להחליף אותו. ורשום השם ירון, נשאר ירון. ירון כהן. טוב, אני מגיעה, האישה שעומדת מאחורי הדלפק אומרת לי, איזה שם מקורי? יש לך כל הכבוד להורים שלך, אף פעם לא שמעתי על בחורה שנקראת בשם ירון. אמרתי לה, אני יכולה גם לגלות לך למה? אז היא אומרת לי, למה? אמרתי לה, כי פעם הייתי בחורה. אז היא אומרת לי, לא מאמינה, וזו פשוט הייתה בדיחה היסטרית, היא פשוט לרגע לא חשבה. זה קורה הרבה, אני נתקלת בזה מדי פעם, ואני לוקחת את זה ברוח טובה, בקטע של הומור. כן. צוחקת. איך המשפחה קיבלו את המעבר הזה שלך מבחור לבחורה? אצל המשפחה היה קשה בהתחלה, אבל היום תודה לאל הכל הסתדר והכל בסדר. המשפחה קיבלה המון פרגונים מהצד, המון חיזוקים. היום אני יכולה להגיד לך שהם פשוט גאים שהבת שלהם זמרת השנה, והבת שלהם מצליחה, והם מקבלים חיזוקים, ואיפה שהם לא פונים, אז ילדים רוצים חתימות, ופשוט כולם בעד להכיר את דן אינטרנשיונל, וזה כמובן שמחזק. בכלל, אני חושבת שכל העניין הזה של הצלחה, פתאום, מה שקרה, והצלחה הרי מטאורית, זה נורא קשה, יש בזה משהו שמסבך את החיים, לא? קודם כל, אנשים חושבים שלהיות סלבריטי ומפורסם זה הדבר הכי כיפי בעולם. אנשים פשוט לא יודעים כמה השקעה וכמה כוח רצון וכמה קצת את יושנת בלילות, כמה מתח, כמה חרדה וכמה עבודה קשה עד שאת זוכה פשוט להוליד אלבום. בגלל זה אני קוראת לכל אלבום שאומן מוציא זה פשוט ממש לידה. דנה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לתקליט החדש שיצא. תודה רבה. הוא נהדר, תודה. ונפנפי את כולם, חופשי, אני הולכת איתך אחרייך בקטע הזה. אתם מנופנפים. לילה טוב. הילה